מכה עוברת, מילה נשארת, כתבה ריקי זקן. יום אחד פתאום קיבלתי מכה חזקה כמו משום מקום. זה קרה ממש פתאום. זה כאב מאוד, ובאותו רגע לא ידעתי להחליט ולא הצלחתי להגיד מה קרה. אחרי זה הבנתי, קרה משהו רע, כי כואב לי נורא. ניסיתי לשכנע את עצמי, לגרום לעצמי להאמין, אולי זה משהו קטן, כואב ולא נעים, ועוד רגע יכאב פחות וזה יעבור. אך הגוף היה עסוק רק בכאבים. הגעתי לבית חולים. תמיד האורות שם כל כך חזקים, תמיד יש שם הרבה אנשים עם כל מיני מכות אחרות. כואב להם בדיוק כמו שכואב לי, רק הלב שהתחזק לי, כי לכאוב לבד רציתי עד שיעבור. אבל יש שם ילד קט זועק, אבוש, כואב לי, תעזור. הכאב חד, ויש תור, תור ארוך, שכאילו לא נגמר. עד מחר, כולם פה הפכו להיות מספר, כאילו, בלי שם. כולם ממתינים לתורם, גנבים מבט לצדדים מדי פעם. אני רק רציתי ארבע עונות בין הקריאות. בין הקירות רציתי כמה מנגינות של הלב נכנסות, עוזרות לרחף מתוך הכאב הזה. רציתי מנגינה שתשכיח, ורציתי חיבוק שיבטיח שאני לא לבד. יש לי על מי להניח ראש, יש מי שייתן לי יד. ליד כל אחד יש מישהו מיוחד, עליו הוא יכול להניח ראש, לתת יד. מישהו שהגיע אליו בזמן שהביאו לכאן, ליווה אותו, המתין איתו, נכנס ושמע אותו זועק את נשמתו. אלוהים, זה כואב, הוא שם והוא מרגיע. הוא לא עוזב. עכשיו אני רק רוצה שזה יעבור, שהגוף יבריא ויחזור ויהיה שלם וחזק כמו לפני המכה החזקה. כמה זמן זה ייקח? האם אשכח? רק הזמן יגלה. יום אחד פתאום הכאב חולף. עוד רגע, ילדון, כתבה ריקי זקן. עוד רגע, ילדון,
אבא יקנה לך בלון. עוד רגע, זה עובר, ולא יכאב לך יותר. ואבא ישיר לך שיר מהלב, על רגע בו פרח מלבלב. תראה את הפרח הקטן בעציץ, בלילה נם ובבוקר מקיץ. תראה כיצד חולף עוד יום, והכל חולף כמו היה זה חלום. עוד רגע ילדון, נעצום עיניים ונפקח, מחלום רע נשכח, ויחד נצמח. תצייר לי כנפיים, ואצייר לך חיוך נצחי. על הזמן ששאלת ילדון, יום אחד תהפוך לאדון. ומראי יחייך אליך ילד קטן, ויבקש ממך אבא אבט בחלון, אף לו אי שם לילד בלון. עוד רגע ילדון, אל תהיה עצוב, אבא עם בלון חדש ישוב. ונצחק כשהיינו מעט שובבים, ואפנו בעצמנו בלון לכוכבים, בלי להיות עצובים. תצייר לי כנפיים, ואצייר לך חיוך נצחי. גיבור, כתבה ריקי זקן. אתמול נפלת, בקושי קמת, מצאת פצע מדמם. בכית בכאב, טיפלת בפצע מכל הלב. ישבת בביתך עם פצע פתוח, רק רצית להיות לבד ובטוח. שיעבור ולא יחזור, ותראה אותך איזה גיבור. קמת בעצמך, הדלקת את האור. איבדת כיצד הפצע מגליד כל יום עוד קצת. ומה שנשארת זו רק צלקת קטנה מתבהרת. ואתה גאה בה. יש אור, כתבה ריקי זקן. יש תקווה, זה האור שעלינו ישמור.
מרגע של כפור, מרגע אפור. יש תקווה, זה האור שייתן לנו מסתור. מרגע של פחד, מרגע של רעד, מרגע לבד. יש תקווה, זה האור שייתן לנו יד. יש תקווה, זה האור שתמיד יחזור ולנו יעזור לצאת מכל בור. זה האור שבא באהבה ומביא את התקווה.